אני חושב שיש בכל מדינת ישראל 10 או 20 אנשים שהם בעצם מתנהלים ברמה שאנחנו יודעים להתנהל בהם בחברה. בדרך כלל אתה תמצא אותם בחברות הגדולות מאוד, סמנכ"לי כספים שיושבים כמה עשרות שנים בתפקיד, היו בקשר עם כלל המממנים, עשו הרבה מאוד פרויקטים מאופן כזה ואופן כזה, בתקופות טובות ובתקופות פחות טובות, והם בעצם יודעים לעשות מה שאנחנו עושים בצורה מצוינת. יזם שמחזיק היום 6, 7, 8 פרויקטים, קורה הרבה פעמים שהוא בעצם נכנס לשוק פעם או פעמיים בשנה, וכל פעם פרויקט אחר, פעם פרויקט מאוד גדול, פעם פרויקט של מחיר מטרה, פעם פרויקט של התחדשות עירונית. השוני והדינמיקות שקיימות בשוק היום הן אדירות בטווח של שנה בין פרויקט לפרויקט. ולפעמים אתה נכנס לשוק שאתה לא באמת יודע מה קורה בו, זאת אומרת, אתה לא יודע בדיוק מה המחירים היום, אתה לא יודע מה התנאים היום. על אחת כמה וכמה אני יכול להגיד שב4 שנים האחרונות אי ודאות מאוד גדולה, אם זה בגלל מחסור בכוח אדם, עלייה בריביות, מגפות, מלחמות, ולמעשה כל הדברים האלה מגיעים מאוד מהר לשולחנו של היזם, שצריך לדעת איך הוא מוצא היום עובדים יותר זולים, הוא צריך לגייס חומרי גלם שפתאום קפצו, הוא צריך לתת מענה לעלייה בריביות. כל הזמן צריך לתת מענה וכל הזמן צריך בעצם להגיב, ויש פה אתגר לא קטן עבור היזם.